מועד נסר דין, אתה מאמן בכיר, אתה מגיע בעצם להפועל אחרי שהעלית את אום אל-פחם לליגה א', אתה מוצא קבוצה, אתה לא בטוח אם היא ארוסה, לא ארוסה, ואתה נשאר בקבוצה, והנה, היום אתם כותפים פרי. טוב, אני אמרתי, אם אתה זוכר, בעונה שעברה, שהחלום הראשון באום אל-פחם התגשם, או המטרה התגשמה, השגנו אותה, ואז אמרתי שיש עוד חלום שצריך להגשים אותו. כמובן שהתכוונתי לאפול דליה, ותדע לך דבר אחד, אין, כל עלייה זה, יש, זה דבר מיוחד, אבל לעלות פה עם, עם אפול דלי קרמל זה דבר מאוד מאוד מיוחד, זה בטוח. בוא נגיד ככה, כל העליות של דליה אני הייתי נוכח, בתור שחקן, בתור מאמן, אין עלייה בדליה שאני לא הייתי. אני אזכיר לך עכשיו עלייה מאוד מיוחדת, ב-23 למאי בשנת 92 שיחקנו נגד מכבי תמרה פה, היו לפחות מינימום 1,000 אוהדים מפה משלנו, חוץ מהאוהדים האחרים שבאו מכפרים אחרים. 1,000 אוהדים, אנחנו מצחים את המשחק, תמיר חלבי מבקיע את השער, עולים לליגה שנייה, ליגה ארצית בזמנו, ליגה לאומית היום. אז יש לנו משחק בשבת נגד עררה בשעה 3 לאוהדים. המטרה זה 1,000 אוהדים, זה מה שצריך להיות ביום שבת. אתה מגיע להפועל, איזה קבוצה אתה מוצא מועד? יש פה קבוצה טובה, אני אומר לך, אני מכיר את כל הקבוצות לפחות במגזר הערבי, ואימנתי בהרבה מקומות. אנשים צריכים להבין פה שאין הרבה קבוצות היום כמו מה שיש לנו בדליה. מה שיש לנו פה בידיים שלנו, מה שיש לנו פה מבחינת שחקני בית, תדע לך, כפר קנה שחקן וחצי בהרכב, מכבי והפועל כפר קנה, אום אל-פחם אולי 1-2, אחרי נצרת ליגת העל, אין להם שחקן אחד בנצרת. יש פה שחקני בית טובים מאוד. ברור מה שהיה חסר, אני ופייד חסון כמובן, המאמן, ידענו לבנות הקבוצה, ידענו להביא מי שצריך להביא, בעמדות מה שאנחנו צריכים, וזה עשה את העלייה כמובן. עכשיו, אתה בעוד שבועיים תיכנס לפעולה אחרת, שאתה צריך להכין קבוצה לליגה א', שחקנים, לחפש שחקנים. מה אתה יכול לספר לנו מהסודות שלך? אני יכול להגיד לך דבר אחד, מי שעולה ליגה ונשאר תקוע באותה מחשבה, בסופו של דבר, עם כל הכבוד, גם אם עולים לליגה א', לך תדע גם אם אנחנו נחזיק שם מעמד. מי שרוצה להיות, לחשוב בגדול, אני מדבר על כולם עכשיו, על ההנהלה, על ראש המועצה, בואו נחשוב בגדול, לא עלינו ליגה, בסדר. בואו נחשוב בגדול, בואו נעשה ספורט, ספורט זה חלק מהחינוך. אם יש מהפכה וקרמל, ראש המועצה, חושב לעשות מהפכה מבחינת מערכת החינוך בדלית קרמל, צריך להבין שהספורט זה חלק מהמהפכה הזאת. ולחשוב בגדול, כמובן, אני לא אזכיר זה עוד פעם, זה מגרש, מגרשים, מתקנים, כל הדברים האלה. אבל אין ספק, הכל תלוי בדבר ראשון, לפני העניין המקצועי. ניהול, תקציב, כספים, ככה בונים קבוצה כדורגל. אתה בא, אני ופייד הולכים לבית הקבוצה, בוא נגיד, אתה בא ואומר, תשמע, יש לכם סתם דוגמה, 700, 800 אלף שקל, מיליון שקל, תבנו את הקבוצה, המטרה היא כך וכך. פמי חלבי, אתה מלווה את הקבוצה מתחילת העונה, יש לך בן שמשחק בקבוצה, אתה זוכר עונה כזאת? קודם כל, אני זוכר את העונה שהייתה קבוצה בליגה ארצית באותו זמן, וגם אני הייתי מלווה אותם כל הזמן. אבל העונה כזאת, העונה לא קלה, הייתה קשה. אבל הרבה דברים, קודם כל לשחקנים, כל הכבוד לשחקנים, למאמן. ולכל השחקנים אחד אחד, לא רק שמשנה הבן שלי. הבן שלי נכון משחק בקבוצה ואני מעודד גם אותו ומעודד את הקבוצה. אבל חשוב לי שהקבוצה תמשיך הלאה, להתקדם קדימה. ויגיעו לליגה לאומית, אינשאללה בשנה הבאה, אם יהיה תקציב טוב, נעלה גם לליגה לאומית. עכשיו, הבן שלך התחיל לשחק בקבוצה יותר בכירה, והוא מגיע לקבוצה שממריאה למעלה, ויש לה שם עצום, ואתה יודע מה זה כדורגל. כדורגל זה לא רק כדורגל של אותו קבוצה, היא גם מקדמת שם של יישוב. קודם כל, הוא חזר לקבוצת האם שלו בדליה, וחשוב מאוד לשחק בכפר. זו החלטה שלו. הוא היה בקבוצות, נכון, מחוץ לכפר, אבל בסופו של דבר הגיע למסקנה אחת שחשוב לו לשחק בדליה, והתוצאה הסופית שהוא שחק בדליה ומשיך לשחק בדליה. שנה הבאה זה אחריות שלו, אני לא מחליט לו מה לעשות, אבל אני מקווה גם ימשיך בדליה. מה אתה מאחל לו, פמי? קודם כל אני מאחל לו הצלחה שימשיך בדרך שלו,
אני מאחל לכל השחקנים הצלחה כמו שאני מאחל לאחסן, ואני מאחל לכל הכפר שבאמת קודם כל במיוחד ביום שבת, לבוא ביום שבת לעודד את הקבוצה, לתמוך בקבוצה, ואלו גם כן שאותם בעלי העסקים שיש להם לבוא גם לכאן ולתת ולתמוך בקבוצה, כי בלעדיהם הקבוצה לא תוכל להתמודד ולהתקדם קדימה. וגם כן אני פונה גם לראש המועצה, למרות שגם הוא תמך ותומך בקבוצה, שיבוא ולבוא ביום שבת, גם נוכחות שלו בקבוצה ובמגרש חשובה מאוד לנו. ואני בתור איש אוהד הקבוצה הזאת מהרבה זמן, לא מהיום, מהרבה שנים, חשוב לי מאוד שגם כל איש נמצא בכפר דליה שיבין, שיבוא לעודד, כי לא רק את הכדורגל, גם אנחנו רואים שהילדים באים לכאן וחלק מהם מגילאים קטנים שבאים מתאמנים ומוציא אותם ממרכז הכפר, זה מוריד הרבה הרבה אלימות. ואני חושב שההנהלה פה בהנהלה וכל מי שתומך בקבוצה, הם חשוב להם מאוד הנוער הזה וחשוב להם מהנוער שיבוא לכאן. ואני גם כן ראיתי, ובוא נגיד גם כן ראיתי את הדברים האלו, שהילדים האלו כמעט לא מסתובבים במרכז של הכפר ויש ירידה באלימות ורואים את זה, והלוואי ימשיכו ככה ובשנה הבאה עוד יותר יבוא הילדים כאן, לא רק 300, יבוא 500 לכאן לתאמן. כמובן צריך תנאים כמו מגרש כדורגל, שמגרש טוב, יהיה עוד מגרש אחד לפחות, וזה חשוב לנו. זהוואת חלבי, דובר קבוצת הפועל דלית אל-כרמל, איזה מין תקשורת היית צריך להשתמש בעצם, איזה מין הודעות היית צריך להשתמש כדי לשווק את הקבוצה השנה? קודם כל התקשורת עשתה כל מה שהיא יכולה לעזור לקבוצה, אבל הייתי מצפה ממנה לבוא יותר למשחקים של הקבוצה ולאימונים ולשווק אותה כל הזמן, לאורך כל השבוע, לא רק למשחק. אבל בסך הכל התקשורת עשתה עונה טובה איתנו. עכשיו, אתה לוקח את הנערים, את הילדים, את הקבוצות, זה, אתה נכנס להנהלה, כעיתונאי שעבדת בשטח, פתאום אתה עוזב את כל העיסוקים האלה ואתה בא, עוזב את העסק הזה והכל בהתנדבות, ואתה, למה זהות אתה עושה את זה? אני עושה את זה מתוך אהבה לעניין. אני ניהלתי בית ספר לכדורגל במתנס ויש לי קשר טוב עם הפועל תל אביב, עם מכבי תל אביב, ורצו ההנהלה, גם ההנהלה הקודמת גם דיברו איתי, רצו איתי להקים מחלקת נוער, והם האמינו ביכולות שלי ואני הקמתי מחלקת נוער לתפארת. יש בה 6 קבוצות משחקות בליגה, משיגות תוצאות טובות, למרות שהתוצאות לא מעניינות אותנו יותר מאשר לחנך שחקנים ולגדל שחקנים שיגיעו לבוגרים. בעצם אתה כאילו אתה בעצם אומר שאתה אהבת את זה ובשביל זה חזרת. בדיוק ככה, אני אהבתי את זה, אני אוהב לעבוד עם הילדים, אני גם מתקשר איתם טוב ואני גם מדריך אותם טוב, ביחד כמובן עם המאמנים, יש לנו מאמנים מצוינים השנה, ואני מקווה שאנחנו נוכל להמשיך. היעד שלנו זה להמשיך ל3 או 4 שנים, ואז הפירות ייראו בקבוצה הבוגרת תוך 2 לפי הערכתנו עכשיו. טוב, הקבוצה הבוגרת היא עוזרת גם לכם כמחלקת הנוער וילדים. בלי הקבוצה הבוגרת אי אפשר לקיים מחלקת נוער, כל מה שאנחנו גובים מההורים לא מספיק, והקבוצה הבוגרת, נדמה לי, אנחנו נגיע ל-150,000 שקל שהקבוצה הבוגרת שמה במחלקת הנוער. זאת אומרת, מי השחקן האהוב עליך בקבוצה הבוגרת? כולם. קשה לי לזה, אבל כולם. באמת, נשמות טובות. ראיתי השנה שאני מלווה את הקבוצה מאז שאני מכיר את עצמי. אני עשיתי איתם כל העליות כמעט. וכמו הגיבוש של השנה, אני לא ראיתי. אני מקווה שנמשיך ככה גם בעונה הבאה, ומקווה שהקהל גם יתנהג בהתאם איתנו. אנחנו רואים אותו, הוא מצוין, הוא היה איתנו בכל המשחקים, אבל אני רוצה שעוד יותר, עוד יותר. הקהל צריך לדרבן שכל אחד יביא עוד אחד, במיוחד ליום שבת. חבר'ה, יום שבת תהיה חגיגה.